נועם, איפה אתה? איפה אתה? ספר, תספר לנו רגע איפה אתה. אתה בתוך הבית שלך? רגע, רגע. תקרא לגיא שיבוא אליך. גיא, תלך לנועם. נועם, נועם, מה זה החנות הזאת? מה אתה מוכר? אז תקרא לו, תגיד לו שאתה רוצה למכור לו לחמניות. מה נגמר, אבא? הלחמניות. הלחמניות נגמרו? טוב. בוא רגע, בוא תעמוד פה שאני אוכל לצלם אותך מול הבית. בוא. תסתכל עליי. תסתכל עליי. בוא רגע. היי, בוא רגע, יהיה לך מזכרת מגיל 3. בוא. את השבוע הבא גיל 3, את דב. למי יש יום הולדת ביום שישי? לי. יאללה, תעשה ביי ביי, נועם, אני רוצה לסגור, תעשה ביי ביי. ביי ביי. ביי ביי, תיתן נשיקה. לא. ביי ביי. ביי ביי.